שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק הראשון של אופס פיצצתי את זה או משהו כזה, או שזה לא יהיה, במיינקראפט, ואני צריך עושים על גיים מוד. שנייה, אוקיי, יפה לעולם לן. מי שלא יודע מה זה גיים מוד, סלש גיים לא, בלי רווח, רווח 1 זה העולם החופשי, רווח 0 זה העולם הרגיל, האמיתי. Enter. יאללה, סבבה. אוקיי, אז זה העולם ששכחתי לשים על ביום מתנה. כל הרעיון שלו זה להפציץ כמה שיותר, והיום נעשה הפצצה פגזית ראשונה. תגידו ביי ביי לאי הזה. כן, אני די משוגע TNT, אבל רק אם זה במיינקראפט. תראו, אמנות חומרי נפץ, מיינקראפט סטילים. להיות משוגע זה כיף. יואו, זה יהיה כיף. כן, אז זה סרטון בעיקר למשוגעי TNT כמוני. אתם עפים? שנייה עפים. שוב להגיד. כן, מי שלא יודע למה אני לא אהבתי בספיישל פתיחת ערוץ מאותה סיבה. כן, שנייה. הרב מתאספים TNT. אוקיי, לא משנה. אם אתם בסורווייבל אתם פשוט הולכים ככה. או פשוט בונים לכם שביל מ-TNT. כן, אבל זה ממש קשה בסורווייבל כמובן להשיג את כל ה-TNT הזה. טוב, אולי היום נפוצץ רק חצי מהי? לא, נפוצץ את כל ההיא. אנחנו יכולים סרטונים עד רבע שעה, אז אנחנו נפצה אתכם על כך שאנחנו לא עושים אותם כל כך ארוכים כמו שאנחנו יכולים. נעשה סרטון, עכשיו סרטון ארוך. סליים בול, מה זה? סליים, סליים. יש, הצלחתי לעוף. אוקיי, אם אתם עושים זה יותר קל. כמה לא עשיתי? אני יכול בסורווייבל לעשות את זה, להכניס את המיינקראפט. טוב, יש עוד שיטה. נבונה מגדל. נופל. טוב, זה לא עובד. למה אני בונה לעצמי פקר מ-TNT שאני כבר לא יכול ככה? זה למשוגעי TNT. קייק בול. איזה סרטון בשביל אנחנו יכולים לדבר? כן, זה כאן יואב, לידי יושב יואב פלוט. וואו, איתי, איזה פגז. אוקיי, נראה את שלי בינתיים. אני אראה לכם איך הלך לי עד עכשיו. אני כיסיתי את כל העולם, עד סוף העולם, עד הבדרוק. אוקיי, יהיה לי ממש קשה לפוצץ את הזה. עד אבן היסוד עשיתי את זה. אני גם עשיתי פעם אני אף! אני גם עשיתי פעם בעולם הורדתי מפה שעשויה כולה מ-TNT. אוי, קטלני. והפעם אני מתכוון לזה. כן, זה קטלני, נודע זה TNT. ואחרי זה שמתי רק לפיד רדסטון קטן אחד. אוי, אוי, פשוט. פלוט, יואב, פלוט, פלוט, פלוט! אתה חייב לראות את שלי.
שלוש, ארבע, תראה. יואב, קלוט. איתי מכונת פיצוצייה. טוב, לזה קוראים פיצוצייה. אז אני לא כל כך ממליץ לקנות שם, אלא אם כן אתם רוצים שיתפוצץ לכם הבית בעזרת TNT שתקנו שם. איך עלה לנו הרעיון לסרטון ולסדרה? קודם עשינו חתיכת פצצה, אז יצאת קצת. קלוט, יואב. תסתכל. תראה, זה עוד ממשיך משם. הכי כיף זה להפציץ כפרים. טוב, מי בסוף לפחות חצי מה ימות. כמה זמן אנחנו מתקדמים? קלוט את זה. 6 דקות עד שם TNT. אני פשוט מחרבש איתה, אני לא שם את זה מסודר. גם אני לא. כשקודם עשינו את זה וזה יצא לנו צורה של שור. ליסי זה צורה של גרגמל עם החירבוש הזה שעשיתי. יואו, יש פה חתיכת בוכטות. אני ממשיך את זה. הנה על החי. כן, זה השחקן שבו אנחנו עושים פיצוצים לא קטנים. קוראים לו מן הסתם TNT. קלוט. קוראים לו TNT. תראה. היה לי יצח זה, שואל כזה. הנה האוזן שלו והנה הפה שהוא... כן, לפעמים גם יצא לכם מזה צורות. תראה איזה צורה. רגע, זה הדבר הכי יפה מ-TNT שיצרתי בחיים שלי. זה דומינו TNT. תראה איזה צורה יצא לי. נראתה אוקיי, אני די מחליט עכשיו. כן, אני יודע שבמים זה לא ישפיע. מה שעשה את זה יותר קטלני? סתם. אחרי זה אני גם הולך לשים שם לבה. אוי מי גוד. אני אפילו לא אשים לפיד רלסטון. רק פלינגן. מה זה פלינגן? סטיל! יואו, כמה TNT בסורווייבל אפשרי בכלל לעשות כזה דבר? קטלני. וואי, בוא נשים את זה לאורך הכפר. מצאתי פה עכשיו כפר. יואו, זה יהיה ענק מדי. כרגע אנחנו היום נפוצץ חצי ממנו. שתינו פה מסתגעים קצת. גם כשנגיע ל10 דקות אנחנו נפציץ. מסכן הווילג'. כן, מי שלא יודע, זה אמר מסכן הווילד, כי גם הוא מפציץ פה כפר. אני כרגע אין לי כפר. אם אני מוצא בשחקן הזה כפר, כמובן, אני אשמור אותו לסרטון. חבר שלי אין תוכנת צילום, אני רוצה שכולם יראו עד כמה הם סובלים מהחארות האלה. אני מתכוון לווילג', לא לצופים, רק שתדעו. הצופים יפים, הצופים יפים, הצופים חתיכים. כלומר, אני יותר, אבל גם אתם. אוקיי, אז... כן. אני מחכה שתענו לי על חידת היום. מה הלפיד עושה כאן? קבום! טוב, ככה נראה לי קראו לסרטון. מה זה? TNT מרחף? איזה באג. לא באג, זה חיטה. לא, זה פשוט עומד על הפרח, כן. חשבתי שזה סוג של באג. כן, כל הקטע ביני, ההבדל ביני לבין איתי הוא שהוא עושה את זה בשטוח חל. על החיים ועל המוות של הכפר. יו, קלוט איזה כפר ענק. איזה פדיחה. לא, למה אני פוצץ את זה?
מקווה שזה הפסיק. בוא נמשיך. טיפ, לפני שאתם מפוצצים, תמיד תבדקו מה אתם מפוצצים. זה טיפ ראשון לפיצוציאדות. וואי אחי, עכשיו אני רואה פה את הכבשה הצורחת. הצילו, התינוק שלי, התינוק שלי! איזה רעיון! הצילו, ספיידרמן! לא מהסוג הרע, מהסוג הטוב. לא, היא לא אמרה כאילו בנו. אוקיי, ננסה אני לחפש. אומר לך, יש מוד שחיות יכולות לדבר. אני חייב לעוף. באמת יש לי חוסר ב-TNT. לא, מה? איזה וילג' אחד מציע לי 10 זה על איירון אקס, יואו. איזה דביל! דיימונד אקס. כן, מי שלא יודע, דיימונד אקס זה מקוש מיהלום. כאילו, למה אני כאילו לא מצליח? יואו! תראה איזה פיצוץ. לא, אז אני גם לא אצליח להיכנס למיינקראפט. אוקיי, לא משנה. אוי! לגים! להקריז את המיינקראפט. אוי, זה ממש קטלני. אוי. אתם לא קולטים איך אני נהנה. במקומכם הייתי עושה לייק. וסאב. וסקייב. קומנס. אל תשכח את הקומנס. כן, גם לתגובות אני מחכה. אבל לא תגובות רעות, תגובות רעות הולכות לטוט. אגב, הטוט הזה אני אמרתי, רק את זה. אגב, אז הם יכולים לומר, יא חתיכת טוט, שדה מאוד טעים. כן, זה די מצליח. יואב, קלוט מה תראה להם בסרטון, תעשה כזה דבר, תסתכל. יואב, תסתכל. שים פה, נו קלוט. שים כאן סטיקי פיסטון. סטיקי פיסטון. קח את זה. שים לפיד כאן ולפיד כאן. מכונת TNT. נו תראה להם, תראה. כמה זמן אנחנו מצלמים? אוקיי, נבדוק כמה זמן. אוקיי, עוד מעט נאלץ להפסיק את הצילום. אז כן, זה אז נו, תראה להם. הפיצוץ העצום שזה עשה. עכשיו איתי רוצה שאני אראה לכם משהו. 1, אני מת על זה. 2, ככה עושים אותו בעצם. עוד חור? כן, ככה. ככה. פה זה... לא את הבוכנה הרגילה, את הסטיקי. סטיקי פיסטון. למה בסטיקי? לא צריך בסטיקי. טוב, אבל זה לא יעיף לך את זה גבוה. שימו לב, אם אני שם פה, זה לא יפעיל את ה-TNT. אבל אם אני שם פה, זה יזיז את הפיסטון שיפעיל את ה-TNT, וזה אז מקפיץ את ה-TNT קצת. זה עוד משהו שאני רוצה ללמד, רק כמה זמן. אוקיי, יש. סנד. אם הסרטון קופץ באמצע, אז כבר עכשיו אני אגיד לייק, סאבסקרייב, קומנט, הכל. הנה, אתם לוקחים חצי בלוק, שמים TNT, מפעילים, שוברים ומתרחקים קצת. עכשיו תראו כמה נזק זה. רואים, אם אתם עושים את זה על חצי בלוק, זה בקושי יגרום לכם נזק. כן, זה משהו שגילינו, איזה באג כנראה. אז כן, לייק, סאבסקרייב, קומנט.